גל אנטניה. שלום. אני אפילו... שקטת את הנבואה. לגמרי לא. תשמעי, זה התחיל. אני צוחק, התחלתי את הרעיון הראשון היה עם פולי. ופולי כועסת על כל העולם. פולי כועסת על השופטים, וכועסת על האיגוד, וכועסת על הנבחרת שהכניסה את כל הסדרה הזאת ללחץ, וכועסת על באמת על כל העולם ואחותו, אבל מאוד מאוד רוצה את האליפות הזאת. ומצד שני, גלית מבינה שאתמול הם פישלו. השאלה אם את רואה בכלל סיכוי שכפר סבא תעשה משהו במשחק שיש מחר? אני חושבת שהלחץ באמת ממשיך, ופולי מאוד צדקה שהכניסו הרבה לחץ לשתי קבוצות למעשה. כי בעצם המודעות אצל קהל עולה, ובנות רוצות אליפות, ויש הרבה אנשים שמצפים, וקריית אתא רצתה לנצח משחק ראשון בבית, אבל באמת קצת לא הלכו דברים, וכפר סבא שיחקה משחק מדהים. מצד שני, בכפר סבא הייתה אווירה מדהימה, ולשחק בבית מצד אחד זה טוב, מצד אחד זה משמח והקירות עוזרים מה שנקרא, אבל מצד שני גם ברגע שאתה מרגיש את זה בהישג יד, והנה אותו אתה יכול לקחת את זה, אתה מתחיל יותר מדי לחשוב, ופה מתחיל הלחץ שבא מבפנים, מתוך הקבוצה. ואני חושבת שזה אחד הסיבות שכפר סבא, זה היה מצד אחד ביד שלכם, מצד שני לקחת את זה, זה באמת היה קצת קשה במשחק האחרון, אבל עכשיו זה שוויון כוחות. למרות שאני חושבת שלקריית אתא יש קצת יותר כלים מבחינת הרכב של הקבוצה. וניסיון, וגם ניסיון. והניסיון, וכמובן זה היתרון של הביטיות. מבחינת המאמנים את מכירה גם את גל וגם את, וגם את חן. אם את בודקת את שניהם לרגע אחד, למי יש יכולת השפעה יותר גדולה על השחקניות שלו? יכולת השפעה יש למאמן שיש לו יותר גישה לבנות. עכשיו, אריה פעם אמר באחד הרעיונות ששחקניות משחקות בשביל המאמן. אז בדיוק פה המאמן שיוכל באותו יום, באותם רגעים, להרגיש את הבנות שלו על קצות האצבעות, להתחבר אליהם, להבין אותם ולדעת להשפיע עליהם בנקודות הרגישות, זה מה שיחבר את הקבוצה. כי בעצם מה שקובע במשחק כל כך חשוב ומשחק מכריע זה הדינמיקה הקבוצתית. מה הייתי אומרת, מי יכול להשפיע על הבנות שלהם? כן, לגל יש מכירה. מיומנויות משלו, גל יש לו המון ניסיון עבודה עם בנות צעירות, עם בנות יותר מנוסות, זו השנה הראשונה שלו, והוא כבר זכה בתואר אחד שזה אומר המון. אוקיי. לכן יש את הקבוצה הלוהטת שלו, הקבוצה שעובדה שיכולה להפתיע, וקבוצה שיכולה לשחק ברמות הכי גבוהות, קשה לי להגיד חד משמעי. ויצאת בדיפלומטיה מהסיפור. את לא רוצה להסתכסך לא עם זה ולא עם זה. לא, לא, לגמרי לא נכון. אני עוד פעם אומרת שאני שם על קריית אתא, כי לקריית אתא יש יתרון ביתיות וגם יותר כלים לניצחון, אבל כפר סבא אנחנו כבר ראינו במהלך הסדרה של גמר, אי אפשר להתעלם מהם. יפה, טניה פרגי, את מחר מוזמנת לצפות בנו החל מהשעה 7:30. בערוץ הספורט, הפועל קריית אתא מול הפועל כפר סבא, משחק שלישי ואחרון בסדרה, מחר תהיה לנו אלופה ב...